נשמע. את תוכל להניח את הסכרת. צריך עזרה? לא, אני מסתדרת, זה קצת פתור. לא, איזה ילד לחץ פה על כל הכפתור לפני שאני נכנסתי. תודה. אין למה. אקוניס, איזה שם משפחה יפה. מוזר כזה. מה, גם השם הפרטי כזה מיוחד? שלהבת? מה, גחלילית? מיכל. שם יפה. מה, אני מצטער. אני הייתי צריך להבין לבד, או לא לשרת לך את כל השאלות האלה במעלית. כשמישהי לא רוצה מישהו, היא מן הסתם לא עולה לו על השאלות. נכון. אני רק רוצה שתדעי שאני לא חושב שאת חצופה או משהו כזה. תודה. העניין הוא שמגיע אליי היום בערב חבר עם חברה שלו לארוחת ערב. חשבתי אולי תצטרפי אליי. אני חושבת שיש לי שיחה מחול. באיזו שעה? בערב. תודה. אין לך באמת שיחה בערב מחול, אה? לא יודע למה זביחה כל כך חשוב לי. לא משנה כבר. באיזה שעה? בואי נגיד בערך בשבע וחצי. אוקיי, אז אני אגיע בשבע וחצי. בשבע וחצי, נתראה. אצלי, כן? נתראה.